הרבה שואלים מה אפשר לעשות כדי להיפקד בזר או חיו וקיימו. ודאי שזה אחד הדברים שהכי מצערים את האדם, זה כשאדם לא זוכה להוליד ילדים. זה טבע האדם, רצון האדם, בפרט אצל אישה, שזה במהות של האישה, זה היא מרגישה שכל תפקידה ותכליתה בעולם זה להוליד ילדים. כאשר רואים מניעות בדבר הזה, אחד העצות זה לקחת תפילה קבועה ולהתמיד בה כל יום. לא צריך, זה לא חייב להיות תפילה ארוכה, אפשר לקחת נשמת כל חי, תיקון הכללי, פרק שירה, אפשר לעשות פרק שירה כל שבוע, אפשר להתקדם במזמורי תהילים, כל יום חמישה מזמורי תהילים, אבל מה שחשוב בנקודה הזאת זה ההתמדה. פירוש הדבר, כל יום להתמיד בתפילה שקיבלנו עליה, על עצמנו בלי נדר. ההתמדה בתפילה מסוגלת מאוד לפתוח שערי שפע, שערי שמיים. מדוע? כי לפעמים יש מניעות. הקשנות שלנו בתפילה קבועה, אפילו שאנחנו לא אומרים אותה בהתעוררות הכי גדולה, בכוונה הכי גדולה, לא משנה. העיקר זה להתמיד בתפילה עד שנפתח השער. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.